יאללה, מוכנים? קדימה. איזה תחרות, זה בהילוך איטי, מה זה הדבר הזה? התחלתם? תחרות פווה בין איתן ושרון, קודשים את הפווה. מה אתם אומרים? שתי גרוטאות. שתי גרוטאות? שתי גרוטאות. למשל הענף. זה רכיבה זה? קקה. ואני אכחיש שכבר היו יוצאים מהקשרה. מי לקח? חצי גלגל. מי? אני. מה, הוא לקח אותך? מה פתאום? הוא אמר שבחצי גלגל. איזה הערכה. אתה רוצה לעשות עוד פעם? אין לי בעיה. יאללה. התחרות... רגע, אתם לא שמעתם את שרון אומר התחרות גם היא בירידה? יאללה. שמעתם את זה? בוא עד האוטו, נו. רגע, זה נפלטה. לא עלתה נפלטה. ברור שלא תעלה לך פלטה. בואי נעשה, מה זה קשה? אתה לא מבין, הגלגל האחורי מתחלק לך. אתה... אז למה אתה לא עשית חדש גבוה? לא, ההילוכים לא עברו. האופניים קופצות כמו... עוד אחד, שרון. כן, נו. אבל מתחילים משם עוד פעם עד המכונית.